אחד ביהוד, אחד חזר אצלי בתשובה, ספר נשים, דבר איתכם לפני 25 שנה. ילד יפה תואר ויפה מראה. שיער בלונדיני עד פה, עיניים כחולות, יפה תואר ויפה מראה, אני אומר לכם. היה כובש כל הלבבות. כובש הלבבות. אני אומר לכם, יכל לחטוא מהבוקר עד הלילה בלי להפסיק. איזה גיבור. היה בא לשיעורים, התחזק, פתאום קיבל ג'נן, נטס לחול, נפל עוד הפעם. איך היה לי צער גדול, אחרי זה חזר, טק טק טק, משכתי אותו, הגיע לשיעורים, התחזק, בא עם החברה שלו ביחד לשיעורים, שתיהם התחזקו, התחתנו. התחתנו, השתבח שמו לעד. חבאי, אחרי החתונה, שנה, שנתיים, מתחזקים, מתחזקים, חרדים לכל דבר. ילדים בתי ספר חרדים, אתם מבינים מה אני מדבר איתכם? יום אחד הוא בא לי, מראש ככה, הרב, אני מתגרש. אמרתי לו, מי אמר שאתה מתגרש? אתה חושב שאתה מעלית? אתה לא מעלית כלום, מה אני אגיד לך אם כן או לא? אין מצב שאתה תגיד לי לא. אמרתי לו, טוב, אם אתה הרב, אז זה משהו אחר. מה זה, אתה מעלית, מה אני אגיד, אין מצב? מה זה אין מצב? הוא אמר לי, תקשיב טוב, בוא נראה אם יש סיכוי שתגיד לי אחרת. הוא אומר לי, אשתי, זרקת הכיסוי ראש, זרקת הבגדים של הצנועים, לובשת מחשופים, מכנסיים, ונהייתה זמרת. רבותיי, זמרת, שרה לפני גברים. חילונית, יעני, למאדרין. כאילו, זה כבר מהמחמירות. אומר לי, מה אתה אומר עכשיו? אמרתי לו מה שאמרתי בהתחלה, אתה לא מתגרש. רגע, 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 רב, שנייה, שנייה, תן לי לשבת, אתה רציני? רק רציני. אתה נשאר איתה? איך אני יכול לחיות? אני הולך ברחוב, זה כמו מרדכי והמן. מה? רואים מפה רב עם זקן, מפה לידו איזה לידי, תגיד לי איך זה ילך ביחד, זה שעטנה, זה כלעיים, זה כל האיסורים שבתורה, זה שור וחמור יחדה, מה זה? אמרתי לו, תקשיב טוב, אתה ממשיך כאילו לא קרה כלום. אתה לא מעיר לה, לא על המכנסיים ולא על המחשוף, לא על השירה ולא על כלום. אתה מתנהל רגיל, שולחן שבת רגיל, התפילות שלך, כלום. אמר לי, הרב, אני לא תופס. אמרתי לו, אם היית תופס, לא הייתי הרב שלך. רב לא מבינים, רב, מה אתה עושה? מה אני רוצה לגלות לכם? היום אשתו אחת מהרבניות שעושה שיעורים ברמות שאין דברים כאלה. נו, יכול להיות או לא יכול להיות? הוא היה מתגרש, הילדים שלו היו... מה היה קורה? כל הילדים שלו נזרקים. אני ראיתי ברוכים שהם מתגרשים. הילדים נהיו גויים, היום הילדים שלו, ברוך השם, לומדים בתי ספר חרדים, כולם מתפתחים יפה. מה זה גירושים? מה זה ככה? מתגרשים? מה זה הקשקושים האלה? אז היא מעדה. אחד ראה את אשתו נופלת? נפלת? לוקח מצקת? עמוק. אני אומר, אתה משוגע, היא נפלה, תעזור לה, תן לה יד, תרים אותה. לא נפלת, ימתו, תן לך שכת, וואי, תסתכלי איך את הולכת. זה בעל, זה נעל, ככה חיים. לא נורמלי. רבותיי, כמו שיש נפילות בגוף, יש נפילות בנפש, אז היא נפלה. תן לה יד. זורקים אבן אחרי הנופל, וכולם בדרשות האלה אלופים שמגיעים למציאות. אני חותך. אני מת על החיתוכים האלה, נהיה מועל. חותך אח שלי. מה אתה שוחט, מה אתה מועל, מה אתה חותך, מה נגר אתה, מה אתה חותך? מה הקשקוש הזה? יש גם נשים להפך, גם אותו דבר. מה, הוא לא ירא שמיים? ברוכה הבאה, אלוקים. היא רואה לה לבב, יודעת, ירא שמיים, הוא לא הולך לשיעורי תורה, אני רואה אותו... יש כאלה נשים משוגעות, אני אומר לכם. הוא בא לי לברך בלי כוונה, אני לא יכולה. אני לא יכולה. מה נהיית לי, מה, טסטר, מה... לא, לא, אני אומר לכם את האמת, רבותיי, אנחנו השתגענו. אני אומר לכם, אנחנו השתגענו. מי נתן לך רשות לבדוק בציציותיו של בעלך, ומי נתן לך רשות לבדוק בציציותיו? מה אתה מבלבל את השכל? אתה רק תעודד, ואת רק תעודדי, ואתה רק תדחף קדימה. מה אתה מבלבל את השכל? מישהו נתן לך... מי שמך שר ושופט? ספר לי.